לכן לא יושבים בעולם, לכן לא יושבים בבית. אולי צריך להגיד גם בקונטקסט של העולם החדש, גם לאלה שצופים בנו אחרי האירוע. אז גם לכם שלום, שלום לעתיד. אני רוצה לומר משהו ככה על המשל שלנו. אנחנו נמצאים בשלב של הכנס שבו אנחנו רוצים לחשוב גם על הרלוונטיות של הרצץ בחברה הישראלית לזהות היהודית, למחשבה היהודית בעולם, וגם קצת כמה מחשבות להעז ולחשוב קדימה לעתיד. המושב שלנו בתור שולחן עגול מייחד ומתאים לאירוע של הרב זקס, ועומד זה שהוא גם מתנהל דו לשוני, גם בעברית וגם באנגלית. אני חושב אומר, יש פה נציגים של העברית, של הצרפתית, אבל זה סמוי מן העין, של האנגלית, וגם נציגים דו לשוני. אני חנוך בן פזי, נמצאים איתי פה שלושה דוברים, דוברת חשובה, משמעותית בדיון הזה. אני אציג אותה מאוד מאוד בקצרה. פרופסור אלן פרזיגר, שהוא מן המחלקה לתולדות ישראל ולערוץ זמננו, בבר-אילן, וגם עמית בכיר באוקספורד סנטר פור היברו אנד ג'ויש סטאדיז. בהקשר של המחקרים שלו, שהוא עוסק בקבוצות דתיות, קבוצות יהודיות בעולם הזה, אני חושב שהעיסוק שלו בהקשר הזה של הרב זקס הוא כמעט מובן מאליו. במקום הזה, בתוכן הזה, וכמו שאמרתי לחבריי, אני אציג אותם בקצרה ואני בוחר מה להציג. אז הדיון הזה בהבנה, בהתבוננות, גם מנקודת מבט ישראלית, על הקהילות היהודיות הערביות בתפוצות, אני חושב שזה דבר שאדם מביא אל תוך השיחה. מאוד מאוד חשוב. פרופסור מיכל גוברין, שבהקשרים שונים, צריך לומר, היא מחזאית, מוערכת מאוד. היא סופרת, מוערכת מאוד, בעבר מהאוניברסיטה העברית וממכון של רב הרפמן. וכמו שאמרתי, אבל אני בוחר להציג את מה שאני רוצה, אז אני מזכיר פה את אחד הספרים שלה, שהוא ספר מאוד מאוד משמעותי, השם, שמי שלא קרא אותו עדיין, אז מוזמן לקרוא אותו, זה אני חושב שאחד היצירות הספרותיות שעוסקות בשאלה של זהות יהודית בעת הזאת, באופן מעמיק ומוכר ולאתגר מהרבה סיבות, ולהערכה מיוחדת, אני עושה פה שיווק, את הניסיון יוצא הדופן ליצור טקס של זיכרון השואה שנקרא התכנסות ליום השואה, שהוא מודל מעניין של איך ישמר לדורות את הזיכרון של השואה ואיך לבנות את הזיכרון של השואה בתרבות היהודית. הרב דייוויד וולפה מקהילת סיני בלוס אנג'לס, כשתפתחו את הוויקיפדיה ואת הביו שלו, תראו הרבה מאוד דברים שנכתבו, אבל אני רוצה לומר משהו על ההיכרות שלי איתו, מישהו ידע על זה, וזה לדעתי לפני יותר מ-30 שנה, כשקראתי את החיבור המדהים שלך על משה, שנקרא The Man Who Learned to Speak, האיש שלמד לדבר. אני מבטיח לכולכם שאחרי שתקראו את החיבור הזה ותחזרו לקרוא את סיפורו של משה, תקראו אותו לגמרי לגמרי בחסד. מבטיח לכם. חוויה מעלית. מה שאני ביקשתי מהחברים פה, כל אחד יהיה לו זמן לדבר בהרצאה קצרה, בדיבור קצר לפני כולנו, ואחרי זה יש שאלות שהן כל היום, כל הלילה חשבו על השאלות שלי, בטוח, אז זה יהיה הזדמנות טובה. אני חושב שדי, מגילת מרחוק, יותר מכולנו.